לפעמים הגמר מאכזב, לפעמים אנחנו נשארים מאוחר לגמר ליגה כלשהו, ליגת האלופות, לא משנה, סופר ליג, ווטאבר, וזה מבאס. אבל הלילה, או הבוקר כשאתם רואים את הסרטון הזה, הגמר לא באס בכלל. טים קוק עם נבחרת אפל, אנדי ג'סי עם נבחרת אמזון, פט גלסינגר עם נבחרת אינטל. ואין לי מושג מה השם של המנכ״ל של רוקו, אבל האמת אחרי שהיא נפלה 25% לא בטוח שגם הוא אה, כל כך ירצה לזכור את היום הזה. אז כן, נסכם את כל מההוראות היום, נתחיל מהסוף, מדיווחי התוצאות, נקפוץ קדימה ל-GDP, למה שהיה בתמ"ג, נראה את הראלי שהיה, בקיצור יש לנו מלא על מה לדבר וכל זה רק חלק א', כי בחלק ב', אני אענה על שאלות שלכם, שתיים. זה שתיים וחצי שאלות, כי שתי שאלות מרכזיות ועוד אחת שאיכשהו נכנסה פנימה. בקיצור, סיכום החדשות, אפל, אמזון, אינטל, GDP, אנרגיה ירוקה, האם ה-EV קרדיטס יחול על טסלה, לא יחול על טסלה, ומי קנה 25 אלף מניות של טסלה? אתם מסתכלים עליו? מי יודע. קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם. כמובן ברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שאתם תראו בסרטון הזה הוא דעתי בלבד. אינו המלצה לפעולה אינו הייעוד פיננסי, אני בסך הכל דמות ביוטיוב. ואם אנחנו כבר עוברים לעמוד היוטיוב שלנו, כדאי שנהיה אה, על העמוד הנכון, ככה הוא נראה 25200, כן כן הצלחנו לעבור, היה לנו על זה אה, משחק קל בלייב סיום מסחר. 25,200 שבו יש לנו מעל 840-850 סרטונים שונים, לייבים, פתיחות מסחר, סיום מסחר, לייב סטרימים, סרטוני בוקר, כל מה שאתם צריכים, וכמובן גם את הפלייליסט של האקדמיה שמאפשר לכולנו ללמוד הכי טוב, וזה הקורס אולי הכי טוב שקיים משתי סיבות, הסיבה הראשונה שהוא חינמי, לחלוטין אני נמצא פה בפלייליסט שנקרא אקדמיה של מיכה סטוקס, והסיבה השנייה זה שהוא קורס נושם. מה זה קורס נושם? כל פעם שיש דברים מעניינים חדשים שאתם אומרים, מיכה, כדאי להכניס את זה לאקד מכניסים כבר 79 סרטונים שונים וממש אוטוטו אנחנו נהיה ב-80 סרטונים שונים. כל סרטון פה מאפשר לכולנו ללמוד הרבה יותר טוב. יש גם כמובן קהילה ויש דיסקורד ויש סטאפים ויש זה, אבל זה מהראשון לחודש אין מה כרגע להיכנס לזה. כך הסתיים המסחר, 28 לשביעי, 28 לשביעי, כן. ככה אה, הסתיים המסחר, S&P עלה ב-1.25 ביום שבו התמ"ג... סגר ריבעון שני שלילי, נדבר על זה, מה זה התמ"ג, איך זה משפיע, למה, למה אתה מציין את זה והאם זה אומר מיתון? נסדק עולה בכמעט אחוז, דאו ג'ונס עולה באחוז נקודה אפס ראסל עולה באחוז נקודה שלושים הוויקס נחלש כבר 22. הביטקוין כרגע נחלש קצת 23.700. זה עדיין גבוה לביטקוין, בוא נזכור, הוא היה מזכיר לכולם הרבה יותר נמוך, הטרי הוא פרץ את ה-1,700 ומתייצב באזור דלק, כרגע בנקודת זמן שאני מק Natural gas ממשיך להיחלש לאזור ה-8.2, אבל זה לא הסיפור המרכזי. וגם זה לא הסיפור המרכזי. זה בסך הכל תמונת המצב של מה שקרה, אתם יכולים לראות בולטת מצד שמאל למעלה, מתה, אחרי דיווח תוצאות לא טוב. מתה, יורד בחמישה נקודה שתיים אחוז, בסך הכל לא, לא מי יודע מה, ומי שהיה בלייבים, בוקר, לייבים, ערב, כל הלייבים השונים, ידע שגם קומקס שנמצאת פה מינוס 9 אחוז, לא דיווחה תוצאות טובות, בעיקר דיווחה שהיא לא מצליחה לגייס מנויים חדשים, והאמת, פה בלב, לכל אוהבי טסלה, אם אתם אוהבי טסלה, אתם צריכים להרגיש איזשהו חום בלב. למה חום בלב? לא, עיני לא צרה לקומקס, בואו נלחץ עליה, רק שתראו את הלוגו. הלוגו הזה הוא הלוגו של CNBC, אבל הוא גם הלוגו של CNBC. אז אנחנו מאוד אוהבים את CNBC בלייב, ואנחנו גם מאוד כועסים על CNBC לדרך שבה הם מסקרים את טסלה, ולכן כשהם יורדים בתשעה אחוז, איפשהו, זה מחמם בלב. לא יפה, אבל זה מחמם. טוב, רוצים להבין כמה דרמטי היה אתמול בלילה? זה כמה דרמטי. אתם מכירים את האיש הזה עם העיניים שנראות כאילו בג'טלג? יופי, האיש הזה סיפר לנו, ביום ראשון בבוקר, בסיכום השבועי, את המשקל האדיר, שאפל ואמזון תופסות ב-SNP 500, אפילו כתבתי את זה. 10% מה-SNP 500 דיווח תוצאות אתמול בלילה. 10% במשקל, זה גודל, זה גודל הדרמה. אותו איש סהרורי גם מדבר את זה. בנסדק, שימו לב, בנסדק המשקל שלהם עוד יותר גבוה, כמעט 20% מהנסדק דיווח תוצאות אתמול בלילה. ואיך זה היה נראה? ככה זה היה נראה. שימו לב, אפל מדווחת תוצאות חצי שעה אחרי סיום המסחר. ומעיפה את ה... איך אומרים? hitting the ball out of the park במונח בבייסבול שבו עושים home run, ובעצם מוכרת יותר אייפון ממה שהיא מכרה, מכה את התחזיות המכירות, מכה את תחזיות הרווח, אבל צריך לומר שבתוך השורות הקטנות, אין ספק שמרגישים שיש לאפל, מתחילה להיות לה חולשה, היא מרגישה את המיתון, וגם טים קוק מציין שזה רבעון מורכב יותר, אבל הוא אופטימי להמשך, הוא אומר אני מרגיש שברבעון הבא, ברבעונים הבאים, הולך להיות עוד יותר חזק ועוד יותר משמעותי. אבל הסיפור הגדול הגדול הוא בעצם שני סיפורים מרכזיים, הראשון בואו נוריד מפה את קיילאק, כי זה לא הסיפור המרכזי, הסיפור הראשון המעניין הוא אמזון, כן כן בלבלתי אתכם עם אינטל, הוא אמזון שנמצאת פה בריבוע הזה, אמזון מדווחת דיווח תוצאות באמת שלא משאיר מקום לספק ומחזיר אותה לשולחן המשחקים כמו שנאמר, מכה את החזית ההכנסות, מכה את החזית הרווח, כן צריך לנקות את ריוויאן לכן זה קצת מבלבל. מראה שהמפלצת הזאת ממש רחוקה מלהיות מוספדת, AWS צומח, הכל צומח והמניה בתגובה משתחררת כמו קפיץ טעון, 13.4%, לא יודע איך היא תצלח את הבוקר, אבל כשאפל ואמזון, שתי המפלצות האלה שמרכיבות 10% מה-SNP ו-20% מהנסדאק, ככה מרימות, חברים, בגאות כל האוניות עולות. שני הסיפורים הגדולים האחרים של יום דיווח התוצאות של יום חמישי הם רוקו ואינטל רוקו בדיווח תוצאות לא טוב. מאכזבת בשורת ההכנסות, מאכזבת בשורת הרווחים, והמנייה יורדת ב-25%. אין מה לעשות, ככה זה עובד. אבל הסיפור היותר משמעותי הוא אינטל, אותה חברת ענק לשעבר, וכן, אם אתם עובדים באינטל, היא עדיין חברה מצוינת. המנייה והביצועים מושפעים, מושפעים גם מתחזית האנליסטים, מושפעים גם מהצפים, מושפעים גם מהעובדה שכולם זוכרים שאינטל היא חברה מעולה. ולכן אל תיפגעו, היא עדיין חברה טובה לעבוד בה, אבל כמנייה... מה לעשות? היא לא מניה טובה, היא הפכה להיות מלכודת ערך, מלכודת ערך זה אומר משקיעים נכנסים בשביל הדיבידנד ונתקעים וכל הקרן, הכסף שלהם, רוב הכסף הולך ויורד ולא עולה. ואינטל בדיווח תוצאות לא טוב, מראה על חולשה משמעותית כמעט בהרבה מאוד מהעסקים שלה, בעיקר בדאטה סנטר ובשיא הירידה יורדת כ-11.1%, אתם יכולים לראות פה את הירידה, באמת דיווח תוצאות לא טוב. קשה להגיד שזה אשמת פט גלסינגר, קשה להגיד שזה לא אשמת פט גלסינגר, פט גלסינגר זה המנכ״ל של אינטל, אבל אין ספק שביצועי מניית אינטל לא מבשרים טובות, ואני מעריך שיהיה שיה, יום קשה ביום שישי לאינטל אה, למניה, לא לחברה. ואיך החברה תצא מזה? שאלה מצוינת, אני לא יודע, זה כבר אחריות שלהם, לא שלנו, אנחנו כמשקיעים. הם צריכים לרקוד לפנינו ולא הלכנו לפניהם. ואם נסתכל מי עוד דיווח, אם יש לנו משהו מעניין פה לספר, אז דיברנו את כל ה-United Seas, בסך הכל דיווח טוב, כן, דיווח בינוני. אין משהו מעניין. מחר בבוקר, אני כבר אגיד מה קורה מחר בבוקר, חוץ מלייב פתיחה כמובן, אקסון מובייל שברון, שניהם בסקטור הדלקים, וגם פיליפס 66 מדווחות, חוץ מהם פרוקטורן, גמבל אבווי ואסטרה זניקה, הם הולכות לדווח ולסיים את השבוע הדרמטי. ואם אתם חושבים שה עוד יותר חברות מדו מדווחות. בקיצור, תכינו גם את שבוע הבא. נו, אין מה לעשות, יהיה לנו... יהיה. Yeah. אבל זה לא הסיפור הגדול של היום, הסיפור הגדול שהתגלגל היום בשמונה וחצי בבוקר, בואו נשים את המצלמה ככה. בשמונה וחצי בבוקר התפרסם דוח התמ"ג, ה-GDP. דוח התמ"ג בעצם מודדים לפי הגדרות שנקבעו בעבר, הגדרות ש... איך זה, רגע, רגע, יש לי פה אפילו מים בנושא, רק שנייה, בואו נמצא את המים שהכינו לי. במיוחד בנושא שאומר, רגע, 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 הנה נעלה אותו פה, הנה, טוב, אז נספר את הסיפור הזה. אוקיי, אומרים פעם, פעם בהגדרות, שני ריבעונים רצופים של תמ"ג שלילי, מיתון. עונת אה, בחירות היום, נכון? אנחנו בשנת בחירות. בשנת בחירות או מיתרם, אף אחד לא אומר מיתון, מיתון זה מילה קשה, אף אחד לא אומר ריסשן, אה, ממש לא אומרים, או כמו שאומר המים הבא, זה לא ריסשן. אם לא משנים את ה-definition, לא משנים את ההגדרה, אז אנחנו נשנה את ההגדרה. בעצם לא נקרא לזה מיתון, נקרא לזה האטה, נקרא לזה, איך נקרא לזה, כלכלה חלשה, נקרא לזה חולשה בזה, וצריך לומר, יש כמה נקודות שאי אפשר אי אפשר להגיד שהן לא הגיוניות. העובדה שארצות הברית, ובמקרה הזה גם ישראל, נמצאים בתעסוקה יחסית מלאה, ללא ספק מצביעה על זה שזה לא כל כך מיתון. כן, יש האטה בצריכה, כן, יש ירידה בתוצר, אבל... זה תלוי מאוד איך מגדירים, אני לא נכנס להגדרות, אני רק אומר בעצם, כן מיתון, לא מיתון, כן איתון, בלי המ"ם בהתחלה, בין סשן, בלי ה-R בהתחלה, אני לא יודע. אני כן יודע להגיד שהשוק, לקח את כל, ותודה למתנאל על המים המאוד מעניין הזה, השוק לקח את נושא עלה, אה, התמ"ג השלילי 0.9 בצורה מאוד מאוד מוזרה, ראינו איך סיים את המסחר. ליז יאנג יאנק מסופאי כמובן מראה לנו בעצם את הקונטריביושן מה תרם לתמ"ג או להשפעת התמ"ג אתם רואים שני רבעונים. רצופים שליליים, וצריך לומר, הרבעון הזה, בעצם זה פורסם עכשיו, זה, הנתון הזה כל הזמן מתעדכן, הוא עוד יכול לעלות ולרדת, אבל בגדול כבר כולם מכינים את עצמם. אז יש בעיה כמובן של פרייבט אינבסטמנט, של כמות השקעות שירדה, ו-Government spending וכולי, זה ממש לא משנה מי תרם ומה תרם, אבל פשוט אפשר לראות את זה בצורה ויזואלית מאוד פשוטה, איך מתמ"ג חיובי של צמיחה, עוברים לתמ"ג שלילי, וכן, בין, בין רבעון קודם לרבעון הזה יש איזשהו שיפור, עדיין אנחנו באזור הש אז איך המניות עולות, לא אתם שואלים, איך המדדים כבר יומיים עולים, למרות שהם היו אמורים לרדת, וזו שאלה מצוינת. זו שאלה מצוינת כי בעצם, המבחן של יום שישי היה האם המשקיעים ינערו מעצמם את נושא, נקרא לזה, המיתון, ויגידו, אוקיי, מיתון, סבבה, אבל מתקדמים הלאה. ונראה שזה מה שקרה. למה זה קרה? כי בעצם, מה כולם מעריכים? כולם מעריכים שהעובדה שיצא כבר המספר, העובדה שההערכה היא שהאינפלציה הגיעה לפיק ולא תהיה ישיבה או לא תהיה, לא יהיה שינוי ריבית במהלך חודש אוגוסט, אולי בספטמבר, תביא מספיק נתונים לג'רום פאוול לעשות פיבוט, צעד לאחור, סבסוב, תקראו לזה איך שאתם רוצים, צעד תימני. פאוול יעשה לנו צעד תימני, ירקוד צ'רקסיה, אני יודע מה הוא יעשה. וזה מה שכרגע השוק מעריך, השוק כרגע מעריך שיהיה פיבוט, יהיה שינוי כיוון. לא בדיוק ברור למה השוק חושב ככה, פאוול ממש לא אמר את זה, פאוול אמר שהוא הולך להמשיך לעלות ריבית והוא הולך להמשיך להלחם באינפלאזה, אבל השוק אומר, אה, אז אמר. ולכן השוק הביע את דעתו בצורה שהוא הביע. צריך לומר, איך אומרים, הבול הנצחי, השור הנצחי, הלוא הוא תום לי מפאנסטרט, אומר, אנחנו בעצם הולכים לראות עכשיו ראלי מאוד חזק בעיניו. לא שאני סותר, לא שאני נגד, אני אפילו מאוד בעד, אני רק מתאר לכם את המצב. והוא אומר שבהחלט יכול להיות ש-SNP, יש סיכוי שצ'יק צ'אק, צ'יק צ'אק תוך ארבעה חודשים, יגיע חזרה ל-4,800 ומעלה. אני מזכיר שאנחנו עכשיו מסתובבים סביב, בואו נסתכל, רק כדי שנסבר לכולנו את האוזן, סביב 4,000, 4,800 זה אומר S&P 500, מדד החברות הגדולות ביותר בעולם, לכאורה... הולך לעלות ל-4,800 עד סוף השנה, אני אומר שוב, לא חובה שזה יקרה, ממש לא. 4,800 אומר 20%, בואו נעלה, וזה מחזיר בעצם את ה-SNP, 4,800, מביא אותו למצב שהוא היה בשיא הקודם בינואר, עלייה לפי מה שמופיע לי 17%, אבל בואו נאמר סביב ה-20%. צודק, טועה, לא יודע, אבל נראה שהמשקיעים כרגע מאוהבים ברעיון שהגיע הזמן. להכריז על סוף הבלגן ותחילת הזה, אני אישית לא חושב שאנחנו עדיין אה, הרחקנו את עצמנו עד כדי כך מהסכנה, אבל אין ספק שככל שאנחנו מבססים יותר יציבות במדד, ככה הסיכוי שנרד חזרה לערכים נמוכים ממה שהיינו, קטן. למי ששואל על קפיצוליישן, לא קפיצוליישן, אני באמת שלא יודע, אני כן יודע להגיד, שמספיק שנבדוק תמיכות נמוכות יותר, במידה וזה יקרה. יש לנו שישה אחוז לרדת, שמונה אחוז לרדת, אולי אפילו עשרה אחוז לרדת, וזה ממש לא יהיה נעים אם נעשה את הבדיקות תמיכה האלה. האם זה יהיה כזה נורא? אני לא יודע, אני כן אומר שזה עדיין בקלפים, ורק עוד כמה חודשים נדע להגיד שזה כבר מאחורינו. במסגרת אי הרצון לומר את המילה מיתון, או את המילה ריסשן, שלחו את ג'נט ילן, אמרו לה, לך, לא, אתה, אתה, אתה בחירה בעולם הפיננסי, אולי הכי בחירה בעולם הפיננסי, עם רקע. דברים בעיתונות, תגידי להם, אין כזה דבר ריסשן, על מה אתם מדברים? ואז היא עמדה מול כולם, קבלם ועדה, ואמרה שזה לא ריסשן, זה חולשה מקומית. זה איך היא אמרה, When you look at the economy, job creation is continuing. ממשיכים, שוב, אי אפשר להתווכח עם זה עד הסוף. יצירת מקומות העבודה נמשכת, זאת אומרת, יש מקומות עבודה חדשים. Household finance remains remain strong, זאת אומרת, הכל... מצב הפיננסי של משקי הבית עדיין חזק, ו-consumerers are spending and businesses are growing, וזה גם נכון. רואים את זה באמזון, רואים את זה באפל, רואים את זה במקומות אחרים, הצרכנים מבזבזים. אז בעצם זה שיש חברות שלא מצליחות, כמו וולמרט, כמו תרגלית ואחרות, זה, יכול להיות שזה רק בעיה ניהולית של ניהול מלאים וזה בכלל לא מיתון? כנראה לכל אחד יש את הדעה. אם אתם דובים, אתם אומרים, חברים, על מה אתם מדברים? המיתון פה, הכל הולך לקרוס. אם אתם שברים, אתם מקבלים את דעתה של ג'נט ילן ואומרים, היא צודק מי אתם? אני לא יודע, כל אחד ואחת תבחרו לעצמכם, אתם מכירים עכשיו את כל העובדות, אתם יכולים לקבל את ההחלטות כמו גופי ההשקעה הגדולים ביותר בעולם, וזה מה שיפה. אנחנו כבר לא תלויים באף אחד, אנחנו רואים את הדברים בריל טיים, בזמן אמת. ממשיכים. שומר ומנצ'ין. שומר ומנצ'ין, תזכרו את שתי השמות האלה, כי שני השמות האלה עשויים לעשות אתכם. אה, הייתי מוציא על זה סרט, איך לא חשבתי על זה? הייתי מוציא סרטון. אלה האנשים שעשו אתכם מיליונרים. שומר ומנצ'ין הם ש תאורטית שניהם סנטורים דמוקרטיים, בפועל אחד מהם הוא כזה דמוקרטי צעצוע, הוא יותר רפובליקני מדמוקרטי, לא משנה, הם שניהם מחליטים להתאחד יחד, לאחד כוחות ולרקוד יחד טנגו. טנגו אומר, אנחנו הולכים להעביר חקיקה שנותנת הקלות מס או הטבות לאנרגיה סולארית. ולרכבי, לרכבים חשמליים, ולעוד מלא, יש איזה 300 עמודים של הטבות. למה זה רלוונטי? כי ברגע שנודע הדבר הזה, מיד המניות הסולריות טסו להם לחלל, סאנרן, סולארג', כל החבורה העליזה הזאת, דאבל דיג'י, דו ספרתי, עולות בצורה מדהימה. אתם יודעים, אבל בואו, למה אני מדבר באיזה? בואו נסתכל עליהם. נעלה בגוגל פייננס, זה יהיה הכי פשוט, גוגל פייננס עלה אלינו. בואו נתחיל עם סאנרן, סאנרן, לדעתי התיק שלו זה רן, בוא נתחיל, איתה. רן, סאנון עולה רק, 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 בצנעה, בצנעה, 29.9 אחוז. אין phase למי שלא יודע, אין phase זו המניה, אחת מחמשת או ששת המניות שתפקדו הכי טוב מתחילת השנה, עולה היום אין phase רק ב-7.6, באמת עלייה צנועה מאוד. בואו נסתכל על סולארג, SCDG, סולארג עולה היום עלייה צנועה של חמישה אחוז, וככה אנחנו יכולים להמשיך ולעלות. בקיצור, כל המניות, סורג'ס, זה אף ת'אנרג'י ביל, גטס בקינג פרום, הנה אתם רואים את זה, אפילו ברונז אומרים את זה הנה נובה עלתה ב-27 זה נובה אחרת, זה לא נובה של הציוד הצבאי הישראלי, זה נובה שהיא סאן נובה אנרגי, עלתה ב-27 בקיצור, התפוצצות כללית בשוק הסולר. זה כיוון אחד. הכיוון השני שיהנה, ויש לי פה, איפה? פה. כיוון השני, תודה לסוהר מריט, הכיוון שקרא את ה-300 ומשהו עמודים, שיהיה לו לא המון בהצלחה עם הדבר הזה, ובעצם ערכר את כל היתרונות. שימו לב. רכב חשמלי עד מחיר 50 אלף דולר, אם אני לא טועה, מקבל הטבה של 4,000 דולר. הנה, יש לנו את זה פה. אתם ממש יכולים לראות את ההטבות, בין 4,000 ל-7,500 דולר הטבות. לרכבים חשמליים, כמובן יש ישר את הדיון רגע לטסלה מגיע לא מגיע רכבים במחיר כזה מחיר אחר באיזה גובה באיזה לא באיזה שם אז ככה בארצות הברית אני מחפש לכם והנה בבקשה את זה חיפשתי. בארצות הברית מעודדים רכבים חשמליים לא ממסים אותם יותר תראו איזה קונספט מעניין מעודדים דהיינו מקבלים אנשים, אנשים מקבלים צ'ק חזרה לדואר אני קיבלתי כשקניתי את המודל וואי שלי 5000 דולר צ'ק מניו ג'רזי באותו זמן לא היה קרדיט אה, אה, דיפלומי כאילו היה אה, אה, פדרלי. היה רק מקומי של הסטייט, קיבלתי 5,000 דולר. חבר שלי, שעומד, לק... כי יקבל את ה-Y שלו, אם זה יעבור או כשזה יעבור, יקבל כנראה צ'ק הביתה, כי Y נחשבת SUV, ו-SUV יכול להיות עד מחיר 80,000 דולר, יקבל צ'ק, 7,500 דולר. מלא כסף, 7,500, תחשבו מה זה, מקבל 10% הנחה מהמדינה בכלל. מדהים, ככה מעודדים מעבר לרכבים חשמליים, לא ממסים אותם יותר. אז כן, כל מי שהבין את זה, לא ממסים אותם יותר, זה בדיוק ה... ההופכי לא, לאירוע הזה, אז כן, גם טזלה תהנה מזה, גם, גם הרבה מאוד חברות רכבים אחרות, ושתבינו את האבסורד, שווי בולט, אותו רכב שנשרף, אבל לא משנה, כנראה הוא יפסיק להישרף, הולך לעלות משהו כמו 15 עד 18 אלף דולר רכב חשמלי. ברור שכולם החליפו לרכבים חשמליים, אין ספק בכלל, וזה חלק מהפכה, ככה מייצרים מהפכות, אז כן, הדבר הזה תופס בעצם משקל מאוד חזק, ואם uh, GM ופורד לא היו מדווחים על תוצאות כאלה מעפנות, כל הסקטור EV היה טס, ולכן... כמובן, טסלה עלתה ועוד חברות אחרות. עכשיו, מי הכי קרוב לאילון מאסק, חוץ מהילדים שלו? אח שלו, קימבל. קימבל, שימו לב, קנה, לא אני קניתי 25,000 מניות, נראה לכם שיש לי כסף לקנות 25,000 מניות טסלה, בואו. יש לי ל-24,900, חס... אין לי את המאה האחרונות. 25,000 מניות במחיר הנוכחי. קנה קימבל, כן, קימבל, קימבל, קימבל מאסק קנה 25,000 מניות, עכשיו, היום. מה היה המחיר? יש לי את זה בטח פתוח איפשהו. בואו נסתכל מה היה המחיר של טזלה היום. אתם קולטים, TSLA, 842.7. אז כן, הוא לא שם מחיר כזה, כי יש לו אופציות, זה לא משנה, אבל שמונה, לפי 840, זאת הוא חושב שזה מחיר זול, אחרת הוא לא היה קונה 25,000 והיה מחכה שהיא תיפול. מה הוא יודע שאנחנו לא יודעים? אני לא יודע. דרך אגב, אם תיכנסו לגוגל פייננס, אתם יכולים ביאו פיינלס, How Tesla GM benefit from deal to expand EV tax credit, יש פה את הכתבה, אתם יכולים לקרוא ולהתעמק. אז כן, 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 משהו קורה. האם זה אומר שטזלה לא תירד יותר? לא, זה לא אומר שום דבר. זה רק אומר שהרוחות השוריות נושבות קצת מסריח, האמת, כי השברים קצת זה, אבל... אבל נראה טוב, נראה טוב האירוע הזה. ממשיכים. הבית, הבית דהיינו, בית המחוקקים האמריקאים, זה ננסי פלוסי כמובן, דוברת הבית, אישר את החוק השבבים, הצ'יפ, ומיסטר פרזידנט חותם עליו, יאפשר הרבה מאוד כספים שייכנסו לחברות השבבים, חלקן צריכות את זה, חלקן פחות, צריך לומר שהשמועה הזאת כבר הסתובבה די הרבה והמניות רצו ו... כרגע הן כנראה נחלשות, אינטל ראינו, קוואלקום ראינו, בסך הכל אין להם תקופה קלה למניות האלה וגם הביצועים שלהם לא טובים. אה, אבל כן, זה ייתן בוסט ל-USG פרודקשן, אין שאין להם קומפטישן. יפה, יפה, הצליחו להעביר את זה. כל הכבוד לדמוקרטים, מתחילים לעבוד בשעה טובה, רק עברה קודמת שנתיים. גם זה קרה. במאבק בין ספיריט, פרונטיר וג'ט בלו, מי שלא זוכר, ספיריט, זו המטוס הצהוב, ובכלל פרונטיר, חברה אחרת היו אמורים להתמזג, זה כבר היה אמור לי, לבוא לאישור לפני שלושה שבועות, ודחו את זה בעוד שבוע ועוד שבוע. ובזמן הזה לכלכו על ג'ט בלו, ובאמת, ירדו לרמות שאתם לא מבינים. ואז, ביום קיץ בהיר, כנראה משהו לא הסתדר, התעצבנו, לא יודע מה. חתונה חדשה, ספיריט וג'ט בלו. בעקבות זה ג'ט בלו, כמובן, המנ ספיריט, טיקר, סייב, S-A-V-E, -E, עולה, והם מסכמים שאם או כשיעבור אישור רגלות, רגולטורי, ג'ט בלו קונה את ספיריט ב-33.5 דולר למניה. עכשיו צריך לומר ברקע הדברים, אז לפחות מה שאומרים, מה שאמרו עד לפני 24 שעות, שהסיכוי שג'ט בלו וספיריט מישהו יאשר את המיזוג הזה שואף לאפס. מה אנחנו כן יודעים להגיד? הרבה עורכי דין יעשו הרבה מאוד כסף על האירוע הזה. מנה אחרת שכל הזמן נמצאת בעין הסערה היא ביונד מיד, בי וואי אין די, מה היא עשתה היום? בואו נסתכל, בי וואי אין די, שחלוקים בדעותיהם האנליסטים, האם מקדונלד תמשיך לקנות את המוצרים שלה או תפסיק לקנות את המוצרים שלה, אם היא תפסיק זה די... אני לא אגיד גזר דין מוות, אבל זה לא פשוט למניה בכלל. בשנה האחרונה המניה ירדה רק ב-74%, וככה נראה את הגרף שלה, והאמת היא כבר מתחת למחיר ההנפקה, BYND, uh, BY נכון? כן. מתחת למחיר ההנפקה, באמת בערכים מאוד מאוד נמוכים. כן, לא, לא יודע, תתקשרו לדונלד במקדונלד, תשאלו אותו. אני לא יודע, אני באמת שלא יודע, אין ספק שזה לא עוזר למניה שהיום ירדה ב-3% על בסיס, באמת. לא, לא יודעים להגיד אם זה שמועות או לא שמועות, אבל כן, זה מעיב. וכל זה עוד לפני שדיברנו על מה היה, הרגע, ווינג סטופ, ווינג סטופ עלתה ב-30% היום. אתם רואים כבר את האפטר האורס פה, עלתה באיזה 30%. אחוז. למה היא עלתה ווינג סטופ? טיקר WING, למה היא עלתה כמו שהיא עלתה? ובכן, היא אומרת, העופות נהיו לי יותר זולים. מישהו אמר האינפלציה? יכול להיות שהעופות יותר זולים? ווינג סטופ בעקבות זה עולה ב-30%, כי בעצם היא כבר העלתה מחירים. אבל החומרים עולים לה פחות, זה ממש שהיא מרוויחה יותר, <קקק> וגם היא תיווכה תוצאות מצוינות. טוב, בואו נדבר על הדיווחים, בואו נתחיל עם אפל. קדימה, אין ברירה, אפל, ביטסון רבניו, אין פרופיט, אקספקט גרורטן אקסלריישן, דיספייד פוקטס אוף סופטנס, היא מרגישה שיש כיסים של חולשה, אבל האיש הזה, טים קוק, מצליח להביא את התוצאה פעם אחר פעם, מצליח באמת לנהל את, ה את החברה הגדולה ביותר בעולם. לא מפחד, לא מתבייש, לא ברור לי מאיפה הוא מצליח למכור כל כך הרבה אייפונים, אבל הוא מצליח, והנה יש לנו פה את הפירוט, מי שרוצה, זה הפירוט. ארנינגס ספר שר של נקודה שתיים, לעומת דולר שש עשרה, יורד שמונה אחוז שנה מול שנה, אבל בסך הכל מפתיע את האנליסטים, כי הם ציפו ל-1.16, הכנסות של 83 מיליארד דולר הכנסות, מטורף, לעומת 82.81 שציפו, אבל פה אנחנו מתחילים אוטוטו לראות את החולשות, אייפון רבניו. ניצח את התחזיות, 40 לעומת 38, אבל שימו לב, Services Revenue יורד מהצפי של 19.7 ל-19.6, כן, שנה מול שנה זה עלייה של 12%, אבל ציפו מהם ליותר. הכנסות ממוצרים אחרים, 8.08 לעומת 8.86, דהיינו, לא מצליחים לעבור את מה שציפו, גם במק Revenue, גם ב-iPad Revenue, ובסוף בסוף, בסוף, הדבר היחיד שהשפיע עליהם זה העובדה שהם קיצצו בהוצאות ושיפרו את הגרוס מרג'ין. כל הדברים האלה הובילו אותם בעצם לתוצאות עסקיות ב... על פני השטח, תוצאות עסקיות טובות יותר, כשנכנסים לתוך פני השטח, הם מרגישים את ה... איך הם קוראים לזה? Pocket of Softness, כיסים של חולשה, הם מרגישים את זה. אז זה אפל. ואפילו לגבי לגבי, לגבי, לגבי גיוסים, אומר טים קוק לסטיב קובץ', הכתב של CNBC ביסי לעניין טכנולוגיה, טכנולוגיה, לגבי גיוסים, הוא אומר... אנחנו נהיה, איך זה נקרא, Deliberate, בקיצור אנחנו נגייס כשצריך ולא נגייס כשלא צריך, תניחו לנו באימא שלכם. אינטל לעומת זאת, באמת בדיווח תוצאות, לא טוב, לא טוב, לא טוב, ארנינגס רווחיות 29 לעומת 70 של ציפוח, הכנסות 15-3 לעומת 17-9, חולשה כמעט בכל הסקטורים, ואין ספק שפט גלצינגר, אם הוא לא ישלוף שפן מהכובע... לא נעים מה שיקרה שם, זה אינטל, אמזון, דיווח תוצאות מאוד מאוד חזק, אם אנחנו רוצים להיכנס פנימה למספרים, הנה המספרים, יש לנו אותם. טוב, האמת, אני אדלג על המספרים, כי כבר הסרטון נהיה ארוך, אתם יכולים לקרוא בכל מקום אפשרי, אמזון עולה ב-13.6 אחוז. באמת, עושה, עושה עבודה מדהימה. מגיע להם, שאפו, ורק רוקו מתרסקת ב-25 אחוז, על בסיס באמת באמת ביצועים לא טובים. אז דיברנו מצפוי צפוי לדווח, רק שתמונת מצב, אקסון, שוויון, קולגייט. פרוקטור אנד גמבל, אבווי, פיליפס, אסטרזניקה, אימפריאל, ווייר הייוור וארבור, אנחנו נהיה בליי פתיחת מסחר ממש עוד כמה שעות. Uh, חלק ב' מיד מגיע, הוא מדבר על ממוצעים נעים, הוא מדבר על אריתמטי uh, מול אוגריתמי, דברים שאתם שאלתם, והוא מדבר על פונדמנטלס, על טריידים, כן, תתפלאו, שלושה נושאים סופר מעניינים. אתם מוזמנים לספוט בזה, זה מופיע אחרי. אז עד הווידאו הבא, עד הסרטון הבא, עד הלייב הבא, פרגנו בלייק, תעבירו, תשתפו, בואו נגדיל את זה באמת, ואנחנו מחוללים פה מהפכה, אל תתביישו, תלכו עם ראש מורם, אנחנו נצליח. מי יודע, אולי נגיע 4,800, תאמינו או לא, אבל כן, גם יכול להיות שנרד בדרך ל-3,600. מה לעשות, זה הבורסה, היא עולה, היא יורדת, היא עולה, היא יורדת, היא עולה, אבל על ציר הזמן, היא עולה. עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא, יאל